להתחרטט בביטחון. This is mine. חדרי הרחצה, החילקו עד גובה הדלת או עד התקרה? עד התקרה, איזה שאלה. תשמע, אני מדען. התריסים בחדר שינה, חשמליים או ידניים? חשמלי. הייתי מוכן, מה? בחדר הרחצה הכללי, יש אינטרפוץ דו-כיווני או 4-כיווני? דו-כיווני. דלת הכניסה, דלת ביטחון רגילה או דלת ביטחון מעוצבת? מעוצבת. האסלות בדירות עומדות עם היכל הדחה גלוי או תלויות עם מנגנון סמוי? אני מעדיף את שלי עם מנגנון סמוי. דלתות הפנים, עץ רגיל או דלתות פנדור? פנדור נשמע טוב. זה אנחנו אוהבים עכשיו כרגע.